המשחק ממשיך צעירי, משאיר את זה למוסה. מוסה מהיר, חמד גנאים איתו. מוסה מעביר את זה לאלטמן, כדור טוב, אלטמן עם הטיה אחת, אלטמן עם הרוחב! 2-0 הפועל פתח תקווה! שחר הירש בדקה ה-71 מקפיץ כאן את האוהדים בכחול השמיים. שוב קובי מוסה מעורב, הפעם עם כדור לאלטמן, כדור מצוין. אלטמן, הטיה אחת, מעביר רוחב, ושחר הירש לא יכול להחתים מול שער ריק.